היי, בוקר טוב. למי שלא מכיר אותי, אני אורנה. אני הולכת הבוקר להתנסות בטיפול פנים של ג'רנטיק. זה אומנם לא פעם ראשונה שלי, אבל ההבדל הגדול כשמדברים על ג'רנטיק זה גם בקוסמטיקאית. מה רמת הידע שלה, מה רמת האינטליגנציה האישית שלה, מה רמת המקצועיות שלה, מה רמת האינטליגנציה הרגשית שלה, מה רמת התקשורת שלי איתה. ג'רנטיק זו שיטה מורכבת למדי ונדרש הרבה רגישות וידע, ואני הולכת להיפגש היום עם אילנה. בין היתר נדבר על שיטת ג'רנטיק בכלל והטיפול שיותאם לי. אני מחכה ומצפה, וכמובן עוד שנייה תוכלו לראות את הרשמים האלה. שיהיה צפייה מהנה.